חסר! איזה פחד! איזה פחד! תחבקו אותי! תחבקו אותי! תשמרו עליי! תשמרו עליי! אני כל כך מפחדת! אני כל כך מפחדת! די! די! נגמר! אני בסדר! הכל בסדר! הכל בסדר! כולם בסדר! בואו, בואו לתת לאלה. כל הבאה, אני מצטברה, איפה כולם? איפה כולם? ראית החברים שלי? אני לא רוצה את החברים שלי! אני לא רוצה את החברים שלי! איפה כולם? איפה כולם? איפה כולם? הם היו בבית! שמישהו יגיד לי! אמא ואבא שלי כאן, הם מחפשים אותי בטח! אמא ואבא! אמא ואבא שלי כאן! אני לא מרגישה את הרגליים. אני לא מרגישה את הרגליים. איפה כולם? הם היו בבית! שמישהו יגיד לי! רוצה ממני. מה אתכם פה לא יכול לעזור לנו? נסיים את הסבבים ולטפל בפצועים, להוציא אותם מכאן. דחוף? כן. לחץ. טוב, כן. נשים על אחד? איה, איפה הבנים שלי? אוקיי, אתה... 150. למה היא לא עונה לי? חלש מאוד, בקושי מורגש. אני אמא שלה, מה קרה לה? מה קרה לה? מה קרה לה? אבל אני אמא שלה, תגידי שקט. את מפריעה לנו. למה היא לא עונה לי? אני אמא של משהו. למה היא לא עונה לי? אוקיי, את שומעת? מאיה, נופר כרגע מטופלת. ברגע שיהיה מידע אנחנו נעדכן אותך, בסדר? כרגע חשוב שתפני לצוותים הרפואיים לטפל בה. חשוב שתהיי חזקה גם בשבילה, אוקיי? תגידי מה קורה. תחזרי אחריי בלחיצות בבקשה. הגעת לפה, תודה. מאז עכשיו שיש דליפת גז וחייבים להוציא את כל... חבר'ה, להתחלק לשלוש. חבר'ה, לא כולם על פצוע אחד, אנשים, יש. משוחררת. לפחות מהר עם כל בריאות הנפש שיהיו שם ימותו? זה צוותי רפואה מרוכזים כרגע הם... מעולה, לשלוח לי מערים לשם. לנו אין עוד מערים, לנו יש רק צוותי רפואה. עשו לך כבר בדיקה. יש כאן עוד פצועות, להתייחס אליהם. מה את עושה עכשיו? נושמת, כואב לי. מה הדופק שלך? על הפנים. דוד, תאמן לי דוד 6, טוב? כן, כואב. הנה עוד אחת. הלאה. חנן נמצא בסדר? משה, אני שומעת. חנן נמצא?
רז, התקבל דיווח שנראו כמה חבר'ה שצעדו לכיוון הכביש. לכיוון הכביש. הכביש הראשי? צעדו לכיוון הכביש הראשי, לא יודעים בדיוק איפה. אתה יודע על כמה אנשים מדובר? 3, 4, 2, משהו כזה. תודה. בא לך עוד פרט? כן. יצאו לשטח 2 מטפלים לבד, גלעד וסיוון, אז הם כרגע בגדר נהדרים מבחינתי, כי אין לי קשר איתם. המטפלים. כן, גלעד זאת וסיוון. אומרת, זה 6 אנשים, 4 נהדרים ועוד 2 נכון. אוקיי. כן. המטפלים הם הולכים עם לבוש כזה כחול, הם הולכים עם לבוש צהוב. צהוב, ויש להם פנסים? אמור להיות להם, כן. רק אני באנו לעזור לך. לא, אני צריכה סיוון רק 3 וגלעד. מטפלים. I have a dream, a song.